מינית. היה איזה יום אחד שבאמת הוא סיפר לי על זה, ולקחתי אותו, הלכנו לבר, זה סיפור אמיתי לגמרי, וישבנו בבר, הוא הלך להשתין, וישבה לידי מישהי, נראתה טוב אפילו, ואני יושב פה, אני אשים את הכרית שנרגים כי לא נעים לי להזקים, אבל היא פתאום מתחילה ללטף, סתם, שלחת ידיים, ונגעה במבושי הכבירים. עכשיו, ואני כל כך הייתי בסיפור של החבר שלי, ואני אומר לה, מה? אמרת לי, אתה יודע מה, בוא נזרום. ואז אמרתי לה, את יודעת שאם אני הייתי עושה את אותו דבר, אפילו לא באיזה, סתם כזה, סתם, מלטף לך את השיער, סתם, מלטף לך את השיער או משהו כזה, אוטומטית היית נותנת לי סתירה, ובצדק. אוטומטית היית קוראת למאבטח, הולכת אפילו למשטרה, בן אדם נגע, והיא בצדק, מה זה צריך להיות? ולמה? היא נבלה, אני בטוח שהיא חושבת עד היום שאני הומו, ולמחרת החלטתי שאני הולך למשטרה בשביל לבדוק. באמת, סיפור אמיתי בנשבע. אמרתי, בוא נלך לבדוק את זה, סיפור לא סיפרתי אף פעם. מתאים לך. כן, לא, כן, הלכתי למשטרה. אמרתי, עכשיו כמובן שלא רציתי לתבוע אותה, זה לא היה, זאת לא הייתה המטרה שלי, לראות. הלכתי, אני רוצה להגיש תלונה על הטרדה מינית. נכנסתי לשטס, התחלתי לספר לה את הסיפור, ואז הוא צוחק לי בפנים, ואומר לי, אתה מסתלבט עליי, מה, אתה הומו? מה, אתה גוזר? מה, די, כזה, אתה מסתלבט עליי? עכשיו, זה נורא מצחיק, אבל זה כל כך לא מצחיק. זאת אומרת, אתה אומר, אם בחורה מתחילה איתך בבר, וזה לא נעים לך, או אומרת, נוגעת בך פיזית, או זה וזה, או חווה משהו אפילו בעבודה. יכול להיות שיש לך בוסית שמכניסה אותך לחדר, שמה את שדיה הכבדים על השולחן, מולך ככה כסיטואציה, יש דברים שנשארים בסיטואציה. גם אם מכירים את זה, אם מנסים לרצוח אותך, אם אתה גבר ואתה מוצר להתקלה, זה לא מעניין אף אחד. אני להגיד אבל שגם הם, ברור שזה גם קורה אפקטיב, ויש פה איזה, שלא תהיה פה תחושה, וגם מקדים ואמר דברים יפים של, באמת, אנחנו לא בעד, אנחנו גם יודעים לכעוס גם על גברים שמתנהגים לא כיאות, אבל אני אומר, יש פה עניין גם באיזשהו מקום גם הגברים מתביישים. זאת אומרת, שימו לב להתנצלות שהובאה כפתקית לפני כל טקסט. הוא פתח את הטקסט כבר בהתנצלות. ההתנצלות הגברידן השנייה לפני שאת נכנסת, שימי לב, היום לגבר מותר שימו לב כמה אני מועצמת, שם אישה חזקה. הגבר יכול היום, הוא במלכוד, כי אישה יכולה להגיד מה שהיא רוצה על גברים. יכולה להאשים אותם בשוביניזם, במה שהיא רוצה. היא יכולה לדבר כמובן נגד בנות מינה. שעה שגברים יכולים מקסימום לצחוק על גברים, לצחוק על עצמם, אבל אם גבר יבוא ויגיד משהו על אישה, הוא צריך לשים את הפתקית הזאת כדי שהוא לא יחשד רן, אני צריכה להוציא לפרסומות, שנחזור נגלה איזה גבר פה לספה ניסו לרצוח. יש פה גבר שניסו לרצוח. יש פה גבר שניסו לרצוח אותו, גושתו ניסה לרצוח אותו, ונגלה גם למה יש לנו אלרגיה לעובדה שאתם מתבכיינים. לנו אנשים.